השאלה שאיתה אנחנו חייבים להתמודד אינה רק ובעיקר שאלה ביטחונית, פוליטית, כלכלית, מדינית, גם אם השאלות האלה הן בנפשנו והן חייבות להטריד אותנו והן מטרידות אותנו. לא, השאלה היא לא פחות מאשר מי אנחנו, מי אני בתוך האנחנו, מי אנחנו כיהודים, כישראלים, כבני אדם. האם אנחנו, האם אני, מי שכל זהותו היא פוליטית, ביטחונית, כלכלית, מדינית, לאומית, כלומר, אני הנלחם, המגן על המולדת, הכובש ומיישב חבלי מולדת, המגדיר את עצמו כבעל זכויות בלתי מוגבלות לבעלות על הארץ, מעצם היותו, מכוח זהותו, אני שאינו מכיר בזולת הנלחם בנו באכזריות מזעזעת, יצור אנושי, אני המעיין את האחר ומצמצם אותו למטרה חסרת פנים ושם, בלי היסטוריה, בלי עבר, הווה ועתיד. האם אני מוגדר על ידי כוחי ובעלותי, על ידי יחסי הבעלות שלי על האדמה, או אפשרות שנייה, ולא תהיה אפשרות שלישית. אני מי שאני, מפני שאני מתייחס לזולת, לאחר, למרות הקושי הנפשי העצום, כאל אדם כמוני, כמי שראוי לכבוד, לחופש ולחיים אנושיים ראויים לשם זה, כמי שקיומו אכפת לי, ומטיל עליי אחריות וחובה לתת דין וחשבון על מעשיי. ובהתאם לאפשרות הזאת, אני מי שאני מפני שאני, בשונה מן החיה, מסוגל ומחויב לחרוג מעצמי, לחשוב מעבר לעצמי, מעבר לשאיפתי לבעלות. אני שאינו מרותק לעצמו, סוגד לעצמו, מאוהב במה שהוא חושב להיות עצמו, אלא מסוגל לראות את סבלו של האחר, לחוש חמלה, להיות אחראי לצמצום ולמניעת הסבל, לא רק של עצמו, אלא של הזולת. אני הכובש את עצמו, את יצרו. אני האומר לעצמו, די, כפי שאמר הבורא לשמיים ולארץ, שהיו מתפשטים עד אין סוף. די. זו השאלה שאני ואתם, כולנו חייבים להתייצב מולה, בלי לפחד להיות במיעוט, כי להיות במיעוט זה לא להיות במיעוט, זה לדבר, ולהיות מוכנים ללכת בעקבות משה אחרי חטא העגל, כשלקח את האוהל מחוץ למחנה, והיה כל מבקש השם יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. זו בחירה בין שני מובנים של הדת, או דת של זכויות, כי אני בן העם הנבחר, או דת של חובות, כי אני נבחרתי כמי שנושא באחריות יתרה. אני יודע שאדם הוא יצור מורכב. אני מציג כאן שתי אפשרויות, ואני יודע שיש בכל אחד מאיתנו מזו וגם מזו. הרי הקדוש ברוך הוא נתן לאדם גוף שיש בו צד ימין וצד שמאל. מה לעשות שהוא נתן לי את הלב בצד שמאל? זאת הבחירה שלו. כל יתר השאלות והטיפול בהן על סדר העדיפויות, על מידת הדחיפות בהצלת החטופות והחטופים, על הפסקת האש, על סיוע הומניטרי,
על הטיפול במפונים, על שיקום הפצועים, כל השאלות האלה ועל החזרת האמון שאבד. כל השאלות האלה נובעות מן השאלה הזאת ומן התשובה שניתן לה במחשבותינו, בדיבורנו ובמעשינו. כי הכל קשור לאחריות. אני רוצה לצטט את מי שחוותה את אימת המוות בשואה ונרצחה באושוויץ, אתי אילסום. הכותבת ביומנה, אמת, אנחנו נבחנים באשר לערכים האנושיים האחרונים. היא כתבה את זה כאשר הייתה כבר במחנה המעבר, בדרך לאושוויץ. אנחנו נבחנים באשר לערכינו האנושיים האחרונים. אני יודעת שאלה ששונאים, יש סיבות מבוססות לשנאתם, אבל מדוע עלינו לבחור תמיד בדרך הקלה ביותר? מבשרי חזיתי שכל חלקיק של שנאה שיתווסף לעולם הזה יעשה אותו מדברי עוד יותר מכפי שהוא בלאו הכי. זו השאלה, היא אומרת. ואני מוסיף, מדוע אנחנו במצבנו עלינו לבחור תמיד בדרך הקלה והנראית הקלה ביותר. הלא חכמינו לימדו אותנו, איזהו חכם הרואה את הנולד. קשה לראות את הנולד, את היום שאחרי, כששקועים בבוץ ובדאגות של ההווה, וכשהנהגה אינה רוצה לראות את הנולד. ועוד אמרו חכמינו, איזהו חכם הלומד מכל אדם. קשה ללמוד מכל אדם כשהאויב שולל ממך את התואר אדם וכשאינך רואה בו אדם. אבל החוכמה היא לראות את הנולד, וזה מחייב ללמוד מכל אדם. אבל כדי ללמוד ממנו צריך קודם לראות אותו כאדם, עם פנים של אדם. זו לא קנייה, זה גם לא פתרון קסם, זו פשוט העבודה הקשה המוטלת עלינו. לא עלינו המלאכה לגמור, אין אנחנו רשאים להיפטר ממנה, רק היא. ראיית פני אדם תבטיח לנו עתיד על הארץ הזאת. ואולי תאמרו, זה לא הזמן, זה לא הזמן להתעסק בשאלות פילוסופיות, זה לא הזמן למטאפיזיקה, ונאמר זה דווקא הזמן. כן, זה הזמן, עבור כל אחד מאיתנו, כי התשובה שכל אחד ייתן לשאלה הזו תקבע איזה עתיד אנחנו רוצים לתת לילדינו. אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? ובתרגומו של לוינס, אם אין אני אחראי על עצמי, מי יהיה אחראי עליי? ואם אני אחראי רק על עצמי, האם אני עדיין אני? ואם לא עכשיו, מתי? תודה.